שלום שלום. בשיעור הקודם עסקנו במחלוקת בית יוסף והמבית והמערית. האם ההפקרה היא אקט אקטיבי? ומי שיש לו שדה צריך להפקיר בפועל את היבול שלו? או שההפקר הוא הפקרת הנמלכה, דיינו שהקדוש ברוך הוא זה שמפקיר את כל היבול. והנפקים מן בין השיטות השונות, אם אדם לא יפקיר את היבול. המנחת חינוך טוען שלפי הדעה שסבורה שצריכים להפקיר בפועל, כל עוד האדם לא יפקיר, היבול איננו הפקר, ומי שיקח מן היבול בשנת השמיטה, הוא יוגדר כגזלן, הוא גזל את היבול. בעוד שלפי הדעה שסבורה שהפקר הוא מאליו, אז כל מי שנכנס לשדה ולוקח את היבול, בין אם בעל השדה יבקיר, בין בעל השדה לא יבקיר, הוא נוהג כשורה. הרב קוק כותב שההבנה הזאת איננה מדויקת. גם רבי יוסף קארו, הבית יוסף, שסובר שצריכים להבקיר, איננו סובר שתמיד יש חובה להבקיר. ברור שיש פנה הפקעתא דמלכא. כוונת הבית יוסף, שאם אדם גודר את שדהו, גודר את כרמו, ומראה בפועל בפירוש שהוא לא מבקיר, בזה נוטע בית יוסף לחוש דיש לומר שאולי מועילה חזקתו. דהיינו, הוא מחזיק בשלו וזה יצא מדין הפקר. זאת אומרת, רק אם אדם גדר, זה איננו הפקר. אבל אם אדם לא גדר, וגם לא יפקיר, אלא היה פסיבי, גם לדעת הבית יוסף זה הפקר. ולכן, בספר קטיף שביעית, שיצא על ידי מכון התורה והארץ, בפרק העוסק בהפקר פירות שביעית, כך כתוב, פירות השביעית הם הפקר, והם שייכים לכל, ללא כל הגבלה. עם זאת, יש מצווה תעשה להשמיטם ולהבקירם, כפי שנלמד מהפסוק, והשביעית תשמטנה ונטשתה, כדי שיהיו זמינים לכל אדם. גם אם אדם לא יפקיר את פירותיו, הם הפקר, מכיוון שהתורה הגדירה אותם כמופקרים. מצוות הפקר איננה דורשת הפקר מפורש על ידי דיבור, אלא שלא ננהוג בפירות כבעלים. הנה, כתוב במשנה במסרת שביעית בפרק רביעי, מובאת מחלוקת בית שמאי ובית הלל. בית שמאי אומרים, אין אוכלים פירות שביעית בטובה. ובית הלל אומרים, בטובה ושלא בטובה. מה פירוש הדבר, אין אוכלים פירות שביעית בטובה, שלא בטובה? מסבירים הרש והראש, שלפי בית שמאי, לא יחזיק טובה לבעלים. אם מחזיק טובה, נרד מן השמור ומלקט. זאת אומרת, שלפי בית שמאי, אדם שנכנס לשדה, פירות הם הפקר, אין לו להגיד תודה רבה לבעלים. לא יגיד תודה רבה לפירות שלך, היו מתוקים, טעימים, נעימים. לא, זה הפקר. כמו שאדם שמסתובב בשדה או באיזה נחל וכותף פירות, הוא לא אומר תודה רבה לאף אדם. בית הלל אומרים שמותר להגיד תודה, תודה רבה. הפירות בשדה שלך טעימים, תודה רבה על כל היבול, על מה שכתבתי. למרות שזה הפקר. הרמב״ם אמר יותר מזה. אוכלים פירות שביעית, כך כותב הרמב״ם, בטובה ושלא בטובה. בטובה, כיצד שייתן לו פירות שביעית כמו שעשה אמו טובה שנתן לו. או שיכניסנו לגינתו לאכול כמי שעשה לו טובה. זאת אומרת, לא מדובר רק מצד העני, מצד מי שלוקח את הפירות. לפי הרמב"ם מדובר על בעל השדה. בעל השדה יכול להגיד לו, שמע, יש בשדה שלי פירות, יש בפרדס שלי פירות, תראה, על הקרב, על הגפנים שלי יש ענבים, בוא תיקח אותם. מה זה בוא תיקח אותם? זה הפקר.
אומר הרמב״ם, מותר. כי מי שעושה לו טובה, מותר בשנת השמיטה להזמין את השכן, או להזמין מישהו לשדה שלי, או לגינה שלי, ולומר, בוא תאכל מן הפירות שצמחו. מה פתאום אתה מבקש? מה פתאום אתה מזמין? וזה שלך? אומר הרמב״ם שזה מותר. לרייבד ישנה גרסה שונה במשנה. בית הלל אומרים, אין אוכלים אלא בטובה. מה פירוש הדבר שאין אוכלים אלא בטובה? פירוש הדבר, לפי הרייבד, שאי אפשר להיכנס לשדה של הזולת שלא מדעתו. אי אפשר להיכנס לשדה של הזולת מבלי ליטול ממנו רשות. אין אוכלים אלא בטובה. ולמה? אומר הרייבד, משום דגזרי שביעית עתו שער שני שבוע. כדי שלא יהיה אדם רגיל להיכנס בשדה חבירו ובגינתו ובפרדסו שלא מדעתו. זאת אומרת, למרות שמן התורה מותר להיכנס לשדה של השכן, כיוון שהפירות הם ההפקר, כותב הרייבד שמיד רבנן, רבנן גזרו, שאין ייכנס לשדה שלו, אלא לאחר נטילת רשות. כיוון שמי שיכנס לשדה חברו במשך שנה שלמה מבלי ליטול רשות, אז גם לאחר שתחלוף שנת השמיטה, ייכנס לשדה שלו מבלי ליטול רשות. כותב הרב קוק שלפי שיטת הראב"ד, שצריכים ליטול רשות, נטילת הרשות איננה טקס פורמלי, אלא נטילת רשות אמיתית. באמת צריכים לבקש מבעל השדה רשות להיכנס לשדה שלו. ואם בעל השדה מסרב, אומר הרב קוק, אי אפשר להיכנס. הוא עבר על איסור בעל השדה בסירובו, אבל אי אפשר להיכנס. אף על פי שעשה איסור בזה, כותב הרב קוק, ועובר משום מצוות עשה של השמטת הפירות, מכל מקום אסור לעבור על דעתו ולאכול הפירות בלא רשותו. נסיים את הנושא הזה בכמה הנחיות מעשיות. ראינו שאדם איננו חייב לפרוץ פרצות בתוך הגינה שלו. אז מה עושים למעשה? יש לי גינה, הגינה שלי מגודרת, הכניסה לגינה שלי זה דרך הבית. מה בדיוק עושים? התשובה שתולים פתק על הדלת ואומרים, יש לי פירות בגינה שלי, הפירות הם הפקר. כל מי שרוצה יכול לבוא ולקבל אותם. נא לא להפריע, להפריע לנו. נא להיכנס, לדפוק בדלת בין 4 ל-6. לא חייבים להשאיר את הדלת של הדירה פתוחה במשך שנה שלמה, כדי שכל עובר אורח יוכל לעבור דרך הדירה ולהגיע לגינה. דבר שני, מותר למנוע כניסת בני אדם שעלולים לגרום נזק לעצים ולציוד בשטח. יש אנשים שנכנסים, כותפים את הפרי, ויחד עם הפרי כותפים את כל העץ, הורסים את כל העצים. וכן מותר למנוע כניסתם של מי שאינם יודעים לשמור על קדושת שביעית. מותר למנוע כניסה של בעלי חיים מזיקים. לכן הדרך היא שהמקום סגור, כמו כל שנה, ותולים פתק, שעות כניסה. כמובן, כשנגמרים כל הפירות, אז אפשר לראות את הפתק. אין כבר לשם מה להיכנס. זו מצווה מאוד מיוחדת, שמרגילה כל אדם ואדם שלא להרגיש אדון ובעלים על היבול שלו, הכל של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נתן אותו לכל עם ישראל. שלום, שלום.